הגעתי לזה. בגלל זה אמרתי... הגעת למה? לשאלה. שמה היא? מאיפה באות הידיעות שלי? מאיפה באה השאלה? מאותו מקום. ולמה אתה שואל את השאלה? רגע, אתה רוצה להגיד לי שהשאלה עצמה לא באה ממך, היא באה מאיזה מקום חיצוני? כן. אז מה אכפת לך? לך אכפת? אכפת לי. למה אכפת לך? אני לא יודע. אתה רוצה להבין, אז למה אתה שואל שאלות סתם? או שיש סיבה כלשהי שאתה שואל? אני חושב שמאותו מקום שהדברים האלה הופיעו, גם השאלה הופיעה, כאילו מה... למה אתה שואל את השאלה? מה אכפת לך מאיפה המחשבות באות? קודם כל השאלה הופיעה מאותו מקור. אולי המקור זה אתה בכלל. למה אתה שואל את השאלה? מה אכפת לך מאיפה המחשבות באות? באות מאיפה? מישהו. הוא שולח לך את המחשבות. זהו. אוקיי, אוקיי, אני אענה לך. למה אני רוצה לדעת? למה אתה רוצה לדעת? יפה. כי אני קולט שיש פה איזה מנגנון שהוא שונה לגמרי מה שחשבתי עד כה שקורה. יש פה איזה מנגנון מסוים. כן. ו... כלומר, אני רוצה להבין מה קורה פה באופן כללי. אם אנחנו נעשה איתך את כל הסיבוב, אנחנו נעשה בדיוק לך שהגענו איתו, נכון? אוקיי. אז בוא לא נעשה את כל הסיבוב. טוב. בוא נניח שאתה רוצה להרגיש טוב, תסביר לי איך השאלה הזאת אמורה להוביל אותך ללהרגיש יותר טוב או פחות טוב. אני לא בטוח, אבל שזאת תהיה התשובה שלי, שאני רוצה להרגיש טוב. אוקיי, אז מה אתה רוצה? לא להרגיש רע. אני לא בטוח שזה קשור לי להרגיש או לא להרגיש. אז מה אתה רוצה? גם אני לא בטוח, לכן אני שואל אותך, אז מה הסיבה שאתה שואל? אני רוצה לראות את כל התמונה המלאה של ה... למה אתה רוצה לראות את כל התמונה המלאה? כזה נעידה ש... בא לי להגיד סקרנות, אבל... סקרנות? לא בא... אבל אתה יודע מה יקרה אם אתה תראה את כל התמונה המלאה. אתה תהיה סקרן לדעת איך זה מרגיש כשלא רואים את כל התמונה המלאה. יכול להיות. נו. אז כבר עדיף לך להישאר במצב הקיים. אתם הבנתם, אם הוא יראה את כל התמונה המלאה, הוא יהיה חסר את התחושה של מי שלא רואה את כל התמונה המלאה. כן, יש לי תשוקה לשלמות שאני חושב שאני אקבל אם אני אראה את כל התמונה המלאה. אז כן. אז אתה רוצה שלמות? כן. אוקיי, אז הבנו שהגענו לאותו מקום? כן. יפה, אז בוא תסביר לי איך אתה חושב שזה יעזור לך להגיע לשלמות. וסתם ככה תתבונן אחר כך, למה היה לך אינטרס להגיד או רצון? לא, אני לא, אני בכלל לא בטוח שאני רוצה להרגיש טוב. למה אמרת את זה? כי אני רוצה... הנה, בסוף הגענו לזה מה שאתה רוצה, רק קראת לזה במילה אחרת. או שאולי זה בן אדם מיוחד, זה לא סתם כמו כולם זה רוצה להרגיש טוב, זה בנאלי מדי. אני חושב שאם אני אלך לכיוון הזה של להרגיש טוב, אז... אם תלך לכיוון שאני רוצה להרגיש שלמות, אפילו להגיד שזה נובע מתוך סקרנות, גם זה אומר, אני מרגיש סקרנות, אז אני מרגיש חיסרון, אני רוצה להבין, לא יהיה לי חיסרון של סקרנות, אני ארגיש מילוי. אותו דבר. טוב, בוא תסביר לי איך השאלה שלך, מאיפה המחשבות באות, למה אתה חושב שהתשובה לשאלה הזאת תוביל אותך להרגיש יותר טוב? שזה גם יכול להמשיך איתו, למה אתה חושב שהתשובה לשאלה אם אתה אלוהים או לא, היא תוביל אותך להרגיש יותר טוב, ולא עשינו את זה בסיבוב הקודם. בפשט, אני מרגיש כאילו משהו מנהל אותי מבחוץ ומחליט לי מה יהיו החוויות שלי ומה יהיו הרצונות שלי. למה שאתה מרגיש? כן. ונגיד שאתה שואל אותי עכשיו מי מחליט את זה, אתה או הוא שמבחוץ? גם זה מבחוץ. זאת אומרת, אתה עצמך לא אכפת לך אם תקבל תשובה או לא, כי זה לא שאלה שלך. זאת אומרת, גם זה שאתה רוצה לדעת מאיפה המחשבות באות, גם זה לא מציק לך בכלל, זה מישהו בחוץ שביא לך את המחשבה הזאת. כן, יכול להיות גם שה... אז רגע, אז אני רוצה לעזור לך, אני לא יודע, אם אתה אומר לי, זו שאלה של מישהו אחר, אני לא עונה לך.
אתה רוצה לדעת את זה? של מי, מאיפה באות המחשבות? מה זה אני הזה? יכול שגם אני הזה הוא... אתה רוצה לדעת את זה? אמרת לי, זה מישהו מבחוץ שואל את זה. אבל זה חשוב להתעכב על הנקודה הזאת. מה אתה רוצה? רגע, אבל אתה שואל אותי מה אתה, ומה אם נגיד לך שגם האתה הזה, האני הזה, זה גם מישהו מבחוץ. גם יוצא את האני מבחוץ. רגע, אתה זה לא אתה. מי יוצר את האני? אתה פה? אני לא יודע מי. אתה פה? אתה אמרת זה מבחוץ, זאת אומרת שאתה חושב שיש מבפנים גם משהו, נכון? יש גם בפנים או רק הכל בחוץ? מה אם אני רואה שרק הכל מבחוץ? אז מה זאת אומרת, מה שייך להגיד זה מבחוץ? האם הכל מבחוץ, אז אתה גם מבחוץ. אם הכל מגיע מבחוץ, ואין אני פנימי, אז ממילא הכל, הכל זה בחוץ. אז אם הכל זה בחוץ, אז אתה זה בחוץ. כי כבר אין, אני, כי כבר אין בחוץ ובפנים, אז הכל זה אותו אחד. אני לא חווה את עצמי כבחוץ, אני חווה את עצמי כלא בחוץ. כן. שאלתי, אז אני הזה שהוא לא בחוץ, הוא, זה שאלה שלו או לא שלו? זה שאלה שלו. אז הוא שואל את השאלה. כן, אבל אני לא יודע אם הוא המקור, יכול להיות שהוא מתוכנת. אתם תבינו משהו, כשמישהו אומר, אני מרגיש שהכל מגיע בחוץ, אם הוא באמת היה מרגיש את זה בלב שלם, גם לא הייתה לו שאלה. כי אז זה אומר שגם הוא מרגיש שזה שהאני שלו זה גם בחוץ, ואז הוא כלום, אם אתה כלום, אז אין שום משמעות. נכון, אז יש לי איזה קונפליקט עם הדבר הזה. יפה, אז אתה לא באמת מרגיש בלב שלם שהכל מגיע בחוץ, כי אם אתה מרגיש שהכל מגיע בחוץ, אז גם המחשבות שאומרות לך מה אני עושה עם מצבי, טוב, זה מחשבות שמגיעות בחוץ, זה לא קשור אליי, זה בעיה של השכן, שלא שלי. כן. אמת? נגיד שהיית יודע, נגיד, איכשהו היית יודע, שכל המחשבות שיש לך בראש, זה בעצם המחשבות של השכן שלך. ולכן, ואתה כאילו המחשבות שלך, אין לך שום מחשבות. כן. אני אתן לך דוגמה אחרת. נגיד, שלא לך שום חיסרון, במסיבה כזו או אחרת היית הולך לעזור לאנשים בהתנדבות לגמרי, ב-100% בהתנדבות, לעזור להם לפתור את הבעיות שלהם, נניח. ואז מישהו בא ומספר לך שיש לו איזה בעיה. כמה היית מוטרד מזה שיש לו בעיה? לא כל כך, כי זה בעיה שלו, לא שלך, נכון? עכשיו, אם היית חושב באמת שהמחשבות שלך באות מבחוץ, זה כמו מילים אחרות להגיד, זה לא בעיה שלי, זה בעיה של מישהו אחר. נכון? נכון. אז אם אתה לא חושב שזה בעיה של מישהו אחר, אם אתה מתייחס לזה כאילו זה בעיה שלך, זאת אומרת שאתה לא באמת חושב שהמחשבות שלך באות רק בחוץ. כי אם זה רק בחוץ, אתה אומר, אני מבין שהמחשבות שלי באות בחוץ, אז גמרנו, אז אם למזלך מבחוץ תבוא המחשבה שאומרת שהמחשבות באות בחוץ, זה לא יהיה אכפת לך כלום. נכון. כשנגיד אתה אומר רע לי ממשהו, אם המחשבה הזאת באה מבחוץ, אז אתה אומר, וואלה, אני לא רע לי בכלל. זה מבחוץ, באה המחשבה, רע לי, טוב לי, לא קשור, מה זה קשור אליי בכלל? כן. ואם אתה בכל זאת לא מתייחס לזה ככה, סימן שאתה לא באמת חושב שהמחשבה באה רק מבחוץ. נכון. באמת, יפה, אז מההתחלה. אני לא יודע, אני לא יודע... איך השאלה הזאת, אתה אמרת מאיפה באות המחשבות, איך השאלה הזאת קשורה לי אם תרגיש טוב או לא? אמרת, אני רואה שיש פה איזה מטריקס, אמרת? לא, אמרתי שאני מרגיש שאני כאילו מנוהל מבחוץ, שמשהו מחליט לי... כל מה, כל במטריקס, תראה לנו. אז מה אתה רואה? מה קורה? זה כאילו לא בבחירתי, זה משהו מחליט לי. אתה חושב שזה לא בבחירתך? כן. אבל לפני שניה אמרנו שלא יכול להיות שאתה חושב שזה לא בבחירתך. כי אז אם אתה חושב שזה... כי אז זה לא שלך, לא שלך מה אכפת לך. לפני שניה אמרנו את זה. למה? כי אם זה לא בבחירתך, אז זה לא שלך המחשבה הזאת, נכון? היא לא שלך, אז מה אכפת לך? אבל זה משפיע עליי, אני מזוהה עם זה ו... עליך? איך זה משפיע עליך? מצאות מחשבות אחרות. אבל גם הם לא שלך. אז זהו, אז אני כן חושב שיש משהו שהוא כן שלי. אז אל תגיד, תגיד, אני חושב שיש מחשבות שהן לא שלי. נכון? כי אם כל המחשבות לא שלך, אז מה אכפת לך? מה אתה רוצה? נכון. מההתחלה. מה הבנת קודם כל? שיש חלק שאני כן מזהה כאני, ויש חלק שאני מזהה כלא אני. ויש לי איזה קונפליקט ביניהם. אתה מרגיש שיש חלק שבאני, שנשלט על ידי משהו שהוא לא אני, נכון. ושהוא משפיע על החלק של האני. נכון. אוקיי, אז מה התחלה? מה אתה רוצה? מה אמרנו שאתה רוצה להרגיש שלמות, עושר, מה שזה לא יהיה, ואיך זה קשור עכשיו לנושא מאיפה באות המחשבות? יש
מופיעות מחשבות במה שאני תופס כאני, ו... זה משפיע על הרגשות, מה זאת אומרת, על איך שאני ארגיש. ואם אתה יודע מאיפה באות המחשבות לפתוח את הבעיה, זה לא ישפיע על איך שאתה מרגיש. אתה יודע מאיפה באות המחשבות שהן לא שלך ממנו. אז אני הולך לדבר איתך. אבל מי שיש לדבר איתו צריך לשלוח לך מחשבה לדבר איתו, הוא גם צריך להגיד לך גם מה לדבר איתו. או שאתה דבר איתו מהחלק של אני שלך, לא מהחלק. מה תגיד לו? אל תשלח לי את המחשבות האלה. בסדר, אז תגיד. רוצה לשאול, אני אשאל אותו מה הקטע שלו, למה הוא עושה את זה, מה קורה פה, מה המשחק, מה העניין, מה... טוב, אז אני אגלה לך. מי ששלח לך את המחשבות זה מציאות. אוקיי, תתקדם. למה היא עושה את זה? לא יודע. שאל אותה. אבל מה זה יעזור לכם, אתה יודע למה היא עושה את זה? מה אתה רוצה להגיד? אני גם רוצה להתייחס לנקודה הזאת. אני חושב שאם אני רוצה להגיע באמת לשלמות, אני צריך לדעת את זה עד הסוף, כאילו, אני צריך לדעת את ההנחת היסוד הראשונה. למה? כי... אני רק טוען שאם היית מבין למה, אז כבר היית גם רוצה את הנחת היסוד הראשונה. אם באמת היית מבין, אחד הסיבות שאני שואל לך למה אתה רוצה לדעת, זה כאילו, הרי גם אני טוען שאתה צריך להבין את המציאות, אוקיי? אבל אם היית מבין למה בשביל להרגיש טוב אתה צריך להבין את המציאות, אז היית כבר מזמן מבין את המציאות, היית אומר, אוקיי, זה מה שאני צריך, זה מה שאני הולך לעשות. אלא מה שגם אתה לא כל כך מבין, איך זה שאני אבין מאיפה בא לי המחשבה, איך זה ישפיע על האושר שלי. איך זה שאני אבין מה אני חייב לעשות הראשונה, איך זה ישפיע על האושר. בגלל שאתה לא מבין את זה, אתה תקוע בדרך. אני מבין את זה, אבל חלקית. ברור שזה חלקית, אבל זה הבעיה, בדיוק הבעיה, לכן אני מנסה להתקיל אותך, להגיד לך מה זה יעזור לך. כי אם היית מבין למה זה יעזור לך, לא שזה לא נכון, אבל אם מבין למה זה יעזור לך, היה לך יותר מוטיבציה לבדוק את זה. אני מבין, אני יכול לענות לך למה... רגע, שבוא נמשיך איתו. לדעתי, אם אני אבין את זה, סופית, כן. ברמה של... את מה תבין? את ה... ברגע שאני אגיע לשורש... של? של מה ששכחתי, שאני מניח ששכחתי, אני... יהיה לי בעצם אפשרות, בוא נניח אני משחק היום משחק מחשב, אז לדוגמה אני לא מפחד שהדמות במשחק מחשב תקבל לי ירייה ותמות, לדוגמה. אתה לא מפחד, יש כאלה שמפחדים. אני. אתה, אוקיי. אז אני מניח, שזה נשמע די מטורף, אני מניח שאם אני אגיע לשורש, יהיה לי את הידיעה הזאת, ואז אני אוכל לשחק, כאילו, יותר לא, חופשי. אבל כן. אז אתה גם לא כל כך תהנה עם הדמות שבא משחק מחשב ותמצא כלי נשק חדש, כי אתה אומר, טוב, מה זה משנה אם תמות או לא? אני מניח ש... דבר ראשון. דבר שני, זאת בדיוק הבעיה, שאתה רק מניח את זה. היום. אם היית חושב שאתה בטוח רוצה להרגיש שהחיים זה כמו משחק מחשב, היית בטוח שאם תבין את ההנחות היסוד שלך, אתה תרגיש את זה, אז כבר היית הולך ועושה את זה. אלא מה, שאתה לא בטוח שאתה רוצה לחוות את החיים פה משחק מחשב, אתה לא בטוח שאם תבין את כל מה שאתה רוצה להבין, אתה תחווה את החיים פה משחק מחשב, לכן אתה משקיע בזה, אבל לא יותר מדי. הוא לא את כמות המאמץ הנדרשת כדי להשיג את התוצאה. אני חושב שאם אני אגיע לשורש, אז אני גם אוכל לגרום לעצמי לשכוח שוב. זה לא משנה, זה סיפור אחר. ולכן, אם רוצים לעודד מישהו לעשות משהו, צריך לגרום לו... להבין שזה מחויב שהוא יעשה את הדבר. לדוגמה, נגיד שמישהו אומר, אני מפחד לעשות פעולה מושמת כי יש לי חרדה. ואז אומרים לו, טוב, בוא תטפל בחרדה. עכשיו, אם הוא לא יבין למה הוא חייב לטפל בחרדה בשביל לעשות את הפעולה, אז הוא גם לא יטפל בחרדה. לכן זה מחויב להבין למה הדרך תוביל אותך לתוצאה. הרבה פעמים אתה לא מצליח לסיים את הדרך, כי אתה לא בטוח שאתה... או שאתה לא בטוח שאתה רוצה את התוצאה, או שאתה לא בטוח שהדרך תוביל אותך לתוצאה. אוקיי? הלאה. אז מה איתך? מה הבנו? תראה, יש את העניין של... שאם מה שאני אומר זה נכון, אז... שאם? כן, שאם. שאם מה?
שאם מה שאני אומר זה נכון, שהמידע, מה, כל מה שאני יודע מגיע מבחוץ. מה זה משנה לך מאיפה הוא מגיע? איך זה השפיע על האושר שלך? כי אז הוא גם עושה את הרצונות שלי. כן. הרצונות שלי הם קשורים לאושר שלי. אוקיי, ואיך זה יעזור? ועכשיו גילית שמי שעושה את זה זה מפלצת, אז... אז זה מחליט לי אם אני אומלל או מאושר. נכון, ואיך זה עזר לך אם להיות יותר מאושר או פחות מאושר? להגיע למקום הראשון ששם אני יכול לשלוט או... אז אתה רוצה לשלוט במחשבות? כן. לא הבנתי, אתה רוצה לדעת מי מייצר את המחשבות או אתה רוצה לדעת איך לשלוט בהן? איך לשלוט בהן? חשבתי שאתה... אתה אחד בא אומר אני רוצה לדעת מי המלך ואז אומרים לו מה אכפת לך מי המלך? הוא אומר כי אני רוצה להיות המלך. אז אתה לא אכפת לך מי המלך, אכפת לך שאתה רוצה להיות המלך. נכון. אז אתה בכלל טיפוס מרדן. נכון. הוא כאילו חיפשנו, הוא רוצה לשאול מי שולט במערכת כדי להיכנע. עכשיו מתברר שאתה אומר, אני רוצה מי שולט במערכת כדי לחסל אותו ולהחליף אותו. אתה מבין מה קורה איתך? מההתחלה, מה אתה רוצה? לשלוט במציאות, לשלוט ב... אבל תקשיב, אם באמת הבנת את זה, אתה לא יכול אחר כך להתבלבל ולהגיד, אני רוצה להבין מאיפה באות המחשבות. כי מה אתה באמת רוצה? תקשיב, מה האמת? מה האמת? כשאני דיברתי איתו, כמה מרוכז היית? כמו שאתה מרוכז עכשיו? פחות. פחות. למה פחות? גם בגלל שזה איתו ולא איתך, וגם בגלל עוד סיבה. מה עוד סיבה? מה לדעתך? אז יפה. בסדר, בסדר. כי באופן יחסי חשב לזה פחות רלוונטי אליך. ומה האמת? שמה שדיברתי איתו פחות רלוונטי אליך. אבל מה עוד יותר אמת? שהמהות היא אותה מהות. הנה, אתה בדיוק באותו סיפור. כאילו, זה לא סיפור שונה. בדיוק אותו סיפור. אז מה אתה רוצה? למה זה אותו סיפור? כן, כי יש לנו שאלה, מה אתה רוצה זה, ולמה אתה רוצה את זה של זה, למה אתה רוצה, מה אתה רוצה בסוף? נכון. תגיד מה אתה רוצה. לשלוט במציאות, לשלוט בחוויה שלי של המציאות. מה אתה רוצה לעשות איתה? זה מה שאתה רוצה? שיהיה כפי רצוני. קודם כל אתה מצליח לראות בעין שהגענו, בדיוק בנקודה שהגענו איתו. כן. אז מה אתה רוצה, לשלוט במציאות שהכל יהיה כרצונך, זה הרעיון? כן. אז מה יצא מזה? חוויה מסוימת. איזה? טובה. איזה, למה אתה חושב שהיא תהיה טובה? אתה אומר, אה? כי תכיל הכל. כי תכיל הכל. אז איך יכולה להיות טובה אם היא מכילה הכל? אין ברע, נכון? ואז לא יהיה בשום רע, נכון? היא תהיה חוויה של השלמות או לא חוויה בכלל. נכון, אתה לא רוצה לחוות כלום? זה האמת? אם אני ארצה, אני אחווה משהו. אם אני ארצה, אני אחווה משהו. מה זאת אומרת? שזה יהיה כפי רצוני. אתה רוצה להגיע למצב שמה? שהדברים יהיו כפי רצוני. ואז מה יצא לך מזה? מה האמת? מה אתה באמת רוצה? זה יסדר לי חיסרון שיש לי כרגע. זה מה? זה יסדר לי חיסרון שיש לי כרגע. אז אתה לא רוצה להיות בחיסרון? זה המחויב שלך? לא, אני רוצה את ההנאה שתהיה לי היא תהיה חד פעמית וזה נגמר, זהו. אחר כך נגמרן יותר לא חסרונות ולא יתרונות, זה מה שאתה רוצה. אני אשחק עם זה מחדש, איך שאני... איך נשחק עם זה? אין חסרונות, זה אין מה לשחק. אז אני אצור חסרון. למה שתיצור חסרון? אבל אין לך חסרון, למה שיחסר לך חסרון? אני לא יודע איך אני אעשה את זה. זה בדיוק מה שהוא אמר, עד נגיע ל-90, אחר כך נחליט מה 10 הנוספים. כן, אבל כרגע אני במצב, אני לא יודע מה יהיה אחר כך. אבל אולי גם שם זה אותו מצב. תקשיב, נגיד שאתה פה, ולא טוב לך פה. כן. אז אומרים לך, תלך לשם. כן. אתה אומר, אבל מה יש שם שאין פה? גם שם לא יהיה לי טוב. אומר לך, מה זה משנה? כרגע אתה במצב, תלך לשם. אתה אומר, אבל שם זה כמו פה, למה שנלך עד לשם? בכל מקרה זה אותו דבר. נו, בוא נראה, תצליח להביא לי תשובה היפוך לזה. נו. איך אני יכול לדעת? מה יצא לך מזה שתשלוט במחשבות? הרי בכל מיני תשלוט במחשבות, ברצונות, ברצונות, הכל תשלוט. תשלוט בהכל, תהיה בחווה שאתה שולט, תהנדס את זה איך שאתה רוצה. תשלוט במציאות, ואז הכל יהיה כרצונך, ואז כבר שום דבר לא יהיה נגד רצונך, ואז גם שום דבר לא יהיה כרצונך. נכון. אתה תאבד את התחושה של הכרצונך, נכון? זה מה שאתה רוצה? אבל... לא להרגיש לא שזה כרצונך ולא שזה לא כנגד רצונך, זה מה שאתה רוצה? זאת האמת? אתה רוצה את כל התחושות הטובות שיש לך בחיים להעלים אותם? זאת האמת?
אבל אני לא יהיה חייב את הסנריו הזה דווקא. איזה עוד תרחיש אפשר? שכן יהיה לי רצון, ושהוא כן... רצון אתה מתכוון חיסרון. כן יהיה חיסרון, ואני... אז יהיה חיסרון. אבל איך יכול להיות חיסרון עם הכל כרצונך? שזה יהיה שניהם ביחד. לא הבנתי. אולי שמה יש היגיון אחר פשוט. שמה? שאני יכול שיהיה לי רצון, בלי שיש לי רצון, אני יכול להמציא רצון. אז להמציא חיסרון, אז יהיה חיסרון. כן. אז אתה רוצה שבסוף יהיה לך חסרונות? אבל שאני אדע, שאני אנהל את המערכת. אז אתה תשאיר לך חסרונות בלי שתחשוב של חסרונות. תראה, בוא נניח שאני אגיע למקום הזה, אוקיי? אם אני הייתי במקום הזה... בוא נניח שאולי אתה כבר שם אפילו עכשיו, רק פשוט עוד לך לתת מה אתה רוצה, לכן אתה לא... לא נניח שאני שם, כי אני... אבל אמרתי, תיאורטית, יכול להיות שאתה כבר עכשיו שם, והסיבה שאתה לא מהנדס את המערכת מחדש, זה כי פשוט עוד לך לתת מה אתה רוצה להנדס אותה. לפעמים בן אדם לא מספיק, לפעמים בן אדם לא מגיע למטרה, כי הוא עוד לא החליט מה המטרה. אז קודם כל תגיד לי, זאת המטרה, זה מה שאני רוצה, אחר כך תראה, רגע, אולי כבר אתה שם, אולי אתה, הנה, הגעת. אוקיי, תראה, בעיקרון אם אני הייתי שם, הייתי מהנדס את המערכת, אותו דבר בדיוק, אותו דבר, אותו... אתם מכירים את הקטע הזה, נגיד, במרוץ למיליון לפעמים, שהם מגיעים לאיזה יעד, הם הגיעו למקום הנכון, אבל הם לא יודעים שהם הגיעו למקום הנכון. אז הם מתחילים להסתובב, לפעמים נוסעים למקום אחר, ואז אומרים, לא יודע, אבל כבר היית שם קודם. אז מה, אבל הם לא הבינו איפה הם נמצאים. עכשיו, בוא תגיד בדיוק מה אתה רוצה, ונראה מה הלאה. אבל עד שלא ברור מה אתה רוצה, איך... כאילו, הכל זה ספקולציה, כל כך יודעים מה אתה רוצה. כאן כנראה, מה עושים? תראה, אני כרגע בחוויה שאני רוצה, מה שאמרתי מהתחלה, שאני רוצה להבין, לא יודע, כאן אני נמצא במחט, בפטיפון, כאילו, זה... ולמה אתה רוצה להבין את זה? כדי לכבוד שלמות. אתה כבר הרבה שנים תקוע עם הרבה מחטים כאלה, נכון? פעם אתה רוצה להבין את זה, פעם אתה רוצה להבין את זה, אולי תבין מה אתה רוצה להבין בסוף. את הכל. זה בסוף, כאילו. זה מה שאתה רוצה להבין את הכל? כן, להבין את הכל. מה אצל חמי שתבין את הכל? שאני אשלוט בהכל. אתה חושב שמי שמבין את הכל שולט בהכל? יש לי סברה כזאת. ולמה שהיא תהיה נכונה? כאילו, מה הקשר בין להבין את הכל ולשלוט בהכל? מה הקשר? אם שאתה יודע איך מכונה פועלת, אתה גם יכול לתפעל אותה. באמת? אולי לא, אולי אתה יודע שאתה לא יכול לתפעל אותה. אם זה אתה, אם אתה המכונה ואתה... אם אתה המכונה, אולי תבין הכל ואז תבין שאתה לא שולט במערכת ותבין שאתה הבורג. מצד הגדרה, אני זה אני, כאילו. הבורג יכול לתפעל את הרכב? הוא בורג, אולי תבין את הכל, אבל תבין שאתה בורג שאתה לא יכול להבין, שאתה לא יכול לתפעל את המערכת. במה שאני מדבר כרגע, אני רק מדבר על עצמי, אני לא מדבר על... וכולי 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 ומה אתה רוצה עכשיו? מה אתה רוצה בסיפור הזה? אני רוצה להבין את המערכת, רוצה לשלוט במערכת, מה אתה רוצה? כך תשלוט במערכת, כך תשלוט, מה אתה עושה עכשיו? שאתה שולט, מה אתה עושה? אוקיי, אז אני יוצר את עצמי מחדש, אותו דבר. יוצר את עצמך מחדש? אותו דבר, רק שזה... אתה עושה... שיהיו שניים. אתה יוצר את עצמך פעמיים? אני יוצר את עצמי מחדש, אבל זה יהיה כמו עכשיו, אבל זה יהיה שניים. מההתחלה, תסביר לי. רגע, אבל הוא גם יוצר אותי בו זמנים. לא משנה, אתה. הלאה. אותך הוא לא ייצור, אל תדע. אני רוצה להיות בצד של המנהל, לא בצד של זה שהוא מנוהל. אתה מבין? אתה עכשיו שולט בעולם, הכל. מאפס אתה צריך להנדס את המערכת מחדש. מה אתה יוצר לנו? תחשוב שעכשיו אין עולם. איכשהו בדרך לא דרך, אתה צריך לתכנן מה ליצור. אני יוצר חס מככה עם חסרונות. אותו דבר? אותו דבר. אוקיי, עד כאן בסדר. אותו דבר. אז זה כבר יש. רק שתודעה... רגע, אז זה כבר יש. כן, אבל... עליו, ומה עוד? זה בצד הלא נכון של הגדר, של המטרד. ואז מה אתה רוצה לעשות? שאני אהיה בצד המנהל. איזה צד? שמישהו אחר יחווה את האנשים. לא, אתה יוצר את מי שאתה כרגע יוצר אותו כמישהו אחר, אבל... אתה כאילו יוצר אנשים, יוצר אנשים עם חסרונות. אנשים עם חסרונות, שהם לא אתה. ומה? מזדהה איתם, חווה דרכם. אז אתה מזדהה איתם? כן. אז הם אתה? לא לגמרי, אבל. חצי. כן, שומר על איזה... מה זה נתן לך? לא הבנתי, שומר על מה? על הניהול, על המלכות. לא מוותר לגמרי. לא שוכח שאני... ומה האמת? שגם עכשיו אתה בדיוק באותו מצב, כי גם עכשיו אתה חושב שחלק המחשבות אתה שולט, וחלק אתה לא שולט. אתה רוצה לדעת את האמת? אתה שולט בהכל.
אלא מה, שאתה חלק מזדהה עם המחשבות, שאתה, ואז אתה אומר, זה כפו עליי, זה לא אני שולט, כי מי הכניס לך את זה? מישהו בחוץ שזה אתה בכלל. בשביל לשמור על הניהול, יש לך חלק במחשבות שאתה אומר, אני שולט. אולי זה המצב. תפלי בעניין. הלאה. נכון, יכול להיות. הלאה. אולי זה המצב כבר כרגע. אתה מרגיש כרגע חסר עונים לגמרי, אתה מרגיש שאתה רק בצד הלא נכון, שאתה לא שולט בכלום, שכל החיים שלך מוכתבים בחוץ. לא. אם כן, כי אם כן גם לא הייתה בעיה. כי אם אתה אומר, תקשיב, הרגשות שלי לא בשליטתי, המחשבות שלי לא בשליטתי, הכל מגיע מבחוץ, אז הבת שלי גם לא שלי, וזה נגמר הסיפור. נכון. אבל יש חלקים שאני ב-100% שאני לא שולט. אבל אתה אמרת שגם אתה תהנדס את המערכת מחדש, אתה תיצור מצב כמו עכשיו, זה מה שאמרת. שחלקים אתה תזדהה וחלקים אתה לא תזדהה. אז תגיד אחרת, אבל מה שאני אזדהה, אני ארשום לי שאני אדע שאני בחרתי להזדהות עם זה. נכון. נכון? אבל אם אתה תגיד שאתה בחרת להזדהות עם זה, זה בעצם אגיד שאתה לא מזדהה עם זה. אז אתה צריך לשכוח, אתה צריך לא, ואני אעשה שחלקים מסוים אני אזדהה איתם, אני אשכח שאני בחרתי להזדהות איתם, כי אם אני אזכור שאני בחרתי, אז כבר אני רואה את זה מבחוץ, רואה את זה מבחוץ, אני לא יכול להזדהות עם זה, נכון? זה בדיוק המצב של עכשיו. מה לא מבין את זה לגמרי? עזוב, עכשיו אתה מהנדס את המציאות מחדש, מה אתה יוצר לנו? תכין מנה, יש לך את כל המצרכים, תכין מה שאתה רוצה. מה אתה מכין? איזה מנה? אני יוצר את הדמות שלי, רק ש... שהצד שלי, איפה שאני חווה את האני שלי, זה לא יהיה בקטן, זה יהיה בגדול. תראה, שאני בקולנוע... מסופר סיפור, תקשיב רגע, מסופר סיפור על שני אנשים שהייתה איזו ארוחה, היה דג קטן ודג גדול. זה אחד מהאנשים לקח את הדג הגדול, נתן לחבר שלו את הדג הקטן. אז הוא שקיבל את הדג הקטן, אמר לו, מה זה הדבר הזה? מה זה התנהגות הזאת? למה אתה לוקח לך את הגדול ונותן לי את הקטן? אז הוא אומר לו, למה? מה אתה היית עושה? הוא אומר, אם זה הפוך, אני הייתי לוקח לי את הקטן ונותן לך את הגדול. הוא אומר, זה בדיוק מה שעשיתי. זה הכל. אז מה זה אומר? אז אולי עכשיו אתה מספר לי סיפור שלם, אם אני אתן לך להיות אלוהים, תאמר שאתה תהנדס את זה כמו עכשיו, אז הנה, אנחנו עכשיו בעכשיו. אבל לא בדיוק כמו עכשיו. אתה שואל מה היה שונה? תראה, אם זה לא היה שונה, אז בשביל מה אתה צריך לעשות את כל הסיפור? אתה אומר, אני אתן בעולם הזה, ואז אני בדיוק כמו עכשיו. לא, אני בא להגיד לך מה ההבדל. רק שחוויית האני שלי תהיה באלוהים ולא בבן אדם. מה זה אומר? לא הבנתי. לא הבנתי. מה זה אומר פרקטית? שאני אחווה את עצמי כמנהל של הדברים ולא כמצומצם שחווה את... אז למה שבכלל תחווה את עצמך כמצומצם? בכלל מלכתחילה. אתה רק תהיה המנהל ולמנהל הזה יהיה רצונות או לא יהיה לו רצונות? הרצונות שלו הם ב... יהיה לו רצונות, הוא ירגיש רצונות, הוא ירגיש רצונות או לא ירגיש רצונות? הוא בסוף ירגיש רצונות? לא יודע. אז אותו דבר אם כן. תגיד לי מה אתה רוצה, מה זה לא יודע. טוב, אני אביא לך מה שאתה רוצה, אני אביא לך, תסביר לי מה אתה רוצה, יש לי הרבה מוצרים, תגיד מה המוצר. כשניתחנו קודם, אמרת שמה שאתה רוצה זה את מה שעכשיו. אז זה כבר יש לך. אתה אומר לי, טוב, מה אתה רוצה? אני רוצה משהו אחר. טוב, מה אתה רוצה? לא יודע. אז איך אתה מצפה שיהיה משהו שונה ואתה לא יודע מה אתה רוצה? תקשיב, אני רוצה תשובה חדשה. כי כל חדשה התשובות שאני נותן עכשיו, אני... אתה רוצה שאני אגיד לך מה אתה רוצה? כן, אם לא אכפת לך. אתה רוצה את מה שקורה עכשיו. למה לא יכול לזה? כי אתה עשית אינדוס שלם, שאתה לא תחווה את הכל בשביל שתוכל לחוות חיסרון. בשביל יתרון אתה צריך לחוות חיסרון, בשביל לחוות חיסרון אתה צריך להרגיש שאתה לא בוחר אותו, כי אם אתה בוחר אותו זה לא חיסרון, והנה, הגעת למצב הנוכחי. איזה אני חווה שהוא רוצה את מה שעכשיו? האמת היא שאתה שולט בהכל, מצד האמת. הסיבה שאתה כרגע לא מבין שאתה שולט בהכל, למרות שאתה שולט בהכל, זה בגלל שאתה כזה ששולט בהכל, החלטת שאתה לא תבין שאתה שולט בהכל. זאת התשובה. איך אפשר להוכיח שזה נכון? אי אפשר להוכיח, אני מביא לו אופציה. אני לא אמרתי שזה נכון. אני אומר לו, אולי זה ככה, בוא תבדוק, בוא תראה.
זה הוא דרך אגב קודם אמר את זה, שאלתי אותו, מה היית עושה אם היית מנדס את המערכת מחדש? אמר לי, הייתי עושה את המצב הקיים. אוקיי, אז אולי זה כבר המצב הקיים. נו, מה הסיפור? אז בוא נשאל שאלה אחרת, אם הכל כל כך הגיוני, אז למה בכל זאת הוא לא מרוצה? מה התשובה? אם לכאורה, אני אומר לו, תנדס לי את המערכת מחדש, והוא מתברר שהוא מנדס לי את זה כמו עכשיו. אז למה הוא לא מרוצה בכל זאת? אם אני אומר לו, תגיד לי, עכשיו אתה אלוהים, אתה יכול לבנות הכל מחדש. מה אתה בונה? בסוף מתברר שהוא היה בונה משהו כמו עכשיו. הוא היה לוקח שיהיה לו רצונות, חלק, וחלק שיחשוב שהוא שולט, וחלק שיחשוב שהוא לא שולט, חלק שיכול לחשוב שהוא יכול לשנות, וחלק לא, וחלק הוא יזכור, וחלק הוא לא יזכור. היה בקיצור עושה את זה כמו עכשיו. אולי טיפה שם חולצה אחרת, אבל אותו דבר, לא גדול, אוקיי? אז אם זה כל כך הגיוני, אז למה הוא אף על פי כן לא מרוצה? עכשיו בוא נגיד שגם חלק מהלנדס את המערכת זה לנדס שהוא לא יהיה מרוצה, בסדר? אז למה הוא לא מרוצה בסוף? כי מה האמת? הוא רוצה את ההבנה. הוא רוצה להבין... אבל הוא הנדס, אבל שאני אומר לו בוא תשתמש בשכל שלך, הוא מבין שאם הוא היה יכול, הוא היה מהנדס את זה כמו עכשיו. שהוא לא יבין. כן, אבל הוא מבחוץ, הוא זה שבעצם מושך בחוטים של ה... אבל הוא אמר שאם הוא היה עכשיו יכול להנדס את כל החוטים מחדש, הוא היה עושה את זה בדיוק כמו עכשיו. הוא גם היה עושה שהוא לא יבין שהוא מבחוץ, כי אם הוא יבין כל הזמן שהוא מבחוץ, לא, לא, לא יתרון ולא חיסרון. בשביל להאמין שיש יתרון וחיסרון, אתה צריך להאמין שאתה לא שולט בהכל, שאתה לא אלוהים. אז מה התשובה? אז מה האמת? למה זה לא מרוצה לספק אותו? אני חושב שהוא רוצה גישה לגלגל הצרה כזה. שמה? שלדוגמה, אני אסתכל, אני אגיד על עצמי. אם אני שואל מישהו, אם היית יכול לעשות הכל, מה היית עושה? והוא אומר לי כמו עכשיו, אז מה יש לו להתלונן? מה יש לו להתלונן? אני אומר שהוא תקשיב, אני נותן לך אין סוף יכולות. תקשיב רגע, אני נותן לך אין סוף יכולות, תעשה מה שאתה רוצה. אתה אומר לי, וואלה, אם תהיה לי אין סוף יכולות, אז הייתי עושה את זה כמו עכשיו. אז מה אתה רוצה? למה אתה צריך לגלגל הצלה מלכתחילה? אוקיי, אז אתה רוצה שאני אתייחס לזה ככה, שפשוט שאתה מתלונן לי, טוב, תקשיב, אתה רוצה להתלונן בזה, נסגור את הסיפור? אבל אני לא יודע את זה, אני לא בטוח בזה. אבל אם אתה מבין את זה, למה אתה עדיין מתלונן? כי אני לא מבין את זה בשלמות. אבל אתה גם מבין שזה טוב שאתה לא מבין את זה בשלמות. למה אתה רואה? אני שואל אותך עכשיו, אני מבין לך אין סוף יכולות, מה אתה יוצר? אתה אומר, אני יוצר עולם כזה עם יתרונות וחסרונות וזה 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 וזה, אותו דבר. אז למה שמישהו שמבין את זה, למה שהוא יצטרך לגלגל הצלה? מה האמת? מה האמת? כן, מה אתה אומר? אני אגיד בחוויה שלי, אני לפעמים כבן אדם מגיע לכל מיני חוויות שזה בעיקר מתמקד בפחד, שאם אני מאוד מאוד מפחד ורוצה לצאת מזה, אני מחפש את הגלגל ההצלה הזה. באותו רגע... אבל לך אני יכול לתת סופית. אם אני שואל בינם שאלה, אם היית אלוהים, מה היית עושה? אומר לי כמו עכשיו. דרך אגב, אלוהים, דרך אגב, לדוגמה, אם היית רוצה לדעת מה הוא עושה, הוא עושה את מה שקורה עכשיו. אז מה הגאון אומר? שאם היית אלוהים והיית יודעת כל מה שהוא עושה בדיוק כמו, כנראה היית עושה את מה שקורה עכשיו. אבל עובדה שהוא עושה את מה שקורה עכשיו. נכון. יפה. אז אם אתה אומר, אם הייתי יכול לעשות הכל, הייתי עושה את מה שקורה עכשיו, אז למה אתה רוצה לשנות? אתה בכל מקרה כבר נמצא בעכשיו. תחשוב שמביאים לך הרבה מאוד כסף ובריאות ואושר, ומביאים לך הכל. רוב הסיכויים שזה ישעמם אותך, ואז אתה תרצה לחזור למצב של פחות, של דומה לעכשיו במילים אחרות. אז אתה כבר כאן, אז מה אתה רוצה עכשיו? אז תגיד, לא, אבל אני רוצה לדעת שיש לי את האפשרות לחזור לשם. אבל אז אתה לא תוכל ליהנות, אז אתה צריך לשכוח שיש לך את האפשרות לחזור לשם, כדי שתוכל ליהנות, שתוכל לסבול, לשחק. טוב, התשובה היא אחרת, תקשיבו, התשובה היא אחרת. למרות שהוא מבין הכל כביכול, למרות שהוא מבין הכל, אף על פי כן הוא לא מרוצה מזה. למה הוא לא מרוצה מזה? כי יש פה סוג של מניפולציה. גם מה שדיברנו קודם, על הקטע של יתרון, חיסרון, זה גם בסוג של מניפולציה, למה? כי מה קורה פה בסיפור? כאילו אומר לך, תקשיב, יש מחויב. המחויב הוא שבלי יתרון אין חיסרון. בלי חיסרון אין יתרון. ומחויב הוא שאם לא תזדהה עם זה לא יתרון וחיסרון, ואם תזדהה עם זה יהיה יתרון וחיסרון. ובתוך המחויבים האלה יש לך עכשיו אין סוף יכולות. מה אתה עושה? טוב, תקשיב, אם זה המחויבים, יש אין סוף יכולות, אז אני עושה את זה. אבל שאתה בעצם רוצה להבין מאיפה באות המחשבות, זה בעצם משקף לי, אני רוצה לשלוט במערכת, ובעצם משקף את הרצון להנדס את המערכת מחדש בצורה כזו, שאתה תוכל, נגיד, להרגיש טוב בלי להזדהות עם הרע.
זה מה שאתה רוצה. אתה רוצה בעצם את היתרונות שבלהיות קיים, בלי החסרונות שבלהיות קיים. זה הרעיון. אתה הבנת? כן. מה הבנת? רגע, בוא נראה אם הוא הבין. מה אתה הבנת? אתה הבנת? כן. מה הבנת? הבנתי שבעצם מה שהוא מחפש זה בעצם כאילו את המושלם. זה בעצם רוצה את היתרונות של הדברים, בלי את החסרונות, בלי שיהיה את החסרונות. כשהוא אומר אני רוצה לשלוט, אני רוצה להבין מאיפה המחשבות באות, זה כאילו לדעת אם יש פרצה לשלוט בהם, אוקיי? כאילו איפה הם באות, אולי אני יכול לשלוט בהם, ואם אני אשלוט במה אז? אז אם אתה תשלוט מהם באופן חלקי, אז בעצם יש לך אילוצים. מה האילוצים שלך? תקשיב, בלי יתרונות החסרונות, וחסרונות היתרונות, וכו' וכו' וכו'. ולכן, במערכת האילוצים הזאת, גם יהיה לך אינסוף יכולות, אתה תברא דבר כזה. אבל אם אני, אבל אתה רוצה להגיע למצב שאתה יכול לצאת מהמחויבים האלה, שזה גם לא מחויב שיתרון בחיסרון וחיסרון בלי יתרון, נכון? נכון. הבנת? כן. מה אתה רוצה? תסביר לי בבקשה. אולי תבין מה אתה רוצה, זה גם מקדם אותך. אולי. אז מה אתה רוצה בעצם? אני רוצה לשבור את המחסום של המחויב הזה, ש... שחייב להיות יתרון וחיסרון, חיסרון בשביל יתרון, ו... לא להיות מוגבל על ידי החוקיות הזאת דווקא. למה דווקא משחק הזה, כאילו? אתה היית עושה משחק אחר. עכשיו, איפה המניפולציה שאני עשיתי עליך קודם? וכאילו להגיד לך, כן, אבל תראה, אבל מה אתה רוצה, שלא לך חסרונות? איך יהיה לך יתרונות? אבל אתה אומר, לא, מה פתאום, אני גם אברה משחק שבו יכול להיות יתרונות בלי חסרונות. זה מה שאתה רוצה, נכון? יפה. למרות... אני איתו באותו משחק. למרות שאם אתה עוד יותר מתוחכם, אז עוד פעם אתה דופק את עצמך, כי יכול להיות שאם יהיה לך יכולת אינסופית, לך תדע מה תעשה, אולי תברא משהו שלישי בכלל. למה אנחנו תקועים עם כל הזמן יתרונות וחסרונות? אם יהיה לך יכולת להנדס הכל מחדש, אז גם למה אתה אומר, טוב, ואז אם אני אדס הכל מחדש, אז אני אעשה יתרונות בלי חסרונות. כי אתה עדיין במחויב שבשביל להרגיש טוב, אתה צריך יתרונות, אתה עדיין בכלל רוצה להרגיש טוב. אם אתה יכול להנדס הכל מחדש, לא יודע, תהנדס. יכול להיות דרך אגב שאתה תעשה את מה שקורה עכשיו. כן. כי עובדה שמהראשון נהיה מה שקורה עכשיו. אבל זה לא מחויב, אולי תעשה משהו אחר. כל מה שקורה עכשיו הוא בא מהראשון, נכון? לא יכול להיות שהוא לא בא מהראשון, אולי אין ראשון, אבל אם יש ראשון, זה בא מהראשון. זאת אומרת, בסופו של בא מהראשון, בא מה שקורה עכשיו. אבל זה לא מחויב, זאת אומרת, אולי אני יכול להנדס את זה אחרת, אולי את התקלה בייצור, בוא נברא את זה מחדש. אתה הבנת אז מה אתה רוצה? ולכן, אם זה מה שאתה רוצה, אז מה השאלה שצריכה להישאל? מה מהווה את המחויב הזה? בדיוק, אז השאלה שצריכה להישאל היא לא מאיפה באות המחשבות, לא מאיפה באים הרצונות, לא מאיפה באים הרגשות, אלא שלא יותר ממוקדת וספציפית. מה, כאילו, כי אם אנחנו מקבלים על עצמנו את זה שבלי חיסרון אין יתרון, בלי יתרון החיסרון, אז זה כבר לא משנה לי מאיפה באים המחשבות, שיבואו, שלחו, זה לא משנה, אחד מקזז את השני, יבואו, ילכו, נחליף, זה לא כל כך קריטי. אבל השאלה שיותר נשאלת היא, אוקיי, מה גורם לכך, האם זה, מאיפה באה המחשבה שאומרת שבלי יתרון חיסרון, בלי חיסרון יתרון, מאיפה היא באה? האם היא מחויבת? האם זה מחויב שבלי יש אין אין, בלי אין אין יש? אתה הבנת אותי? כן. מה הבנת? איזה חלק? את הסוף. שהשאלה היא... היא לא מאיפה באות המחשבות. למה לא? כי זה עם אג'נדה. כלומר, מאיפה באות המחשבות נועד כדי להשיג איזה משהו אחר, ואם אני הולך ישר למשהו אחר הזה, אז... לא, כי אם קיבלת מחויבים מסוימים, אז זה כבר לא משנה מאיפה הם באות המחשבות. כן. נגיד שכל יום מישהו נותן לך 100 שקל ולוקח לך 100 שקל. למשל לך מי זה? שייתן שיקר משהו, בסוף זה מתכזז, שעשה מה שהוא רוצה. לא אכפת לי מי זה, שיהיה מי שזה לא יהיה. אתה אומר, לא, אולי יש דרך לדעת מי זה, להחליף אותו, ואולי להביא רק את הנותן בלי הלוקח. או אולי בכלל לעשות משהו חדש לגמרי, נגיד. זאת אומרת, מה השאלה שצריכה להישאל? מה מחייב את זה שיהיה הבדל מבחינתי בין ה... שיהיה הבדל? שלא, שהם... שיהיה את החוקיות הזאת של יתרון חיסרון, טוב ורע, יש בהם.
בדיוק, יפה. ואם עכשיו נעשה דרך ייצור, ואני אגיד לך שאם אתה תבדוק את כל זה, אז אתה תגיע לזה שהסיבה שאין יתרון בלי חיסרון, אין חיסרון בלי יתרון, וטוב ורע ורע וטוב וכל שאר הסיפורים ונעים, היא בגלל ש... שזה אמונה. לא, שאתה מבדיל בין יש לאין. שזה אמונה. שנייה, שאתה מבדיל בין יש לאין, אוקיי? כאילו, אם אתה חושב שיש הבדל בין יש לאין, אז מחויב שתחשוב שאם יש אז לא אין, ואם אין אז לא יש, או היש בזכות האין, אין בזכות היש, מזה תגזור את החיסרון, את היתרון וכו' וכו' וכו'. הבנת מה אמרתי עכשיו? מה הבנת שאמרתי? כאילו, ההמשך ידוע, אבל כזה משהו... לא, רגע, לא, אבל קודם כל הבעיה היא שהוא ידוע, אוקיי? אם היה ידוע, אז היית כבר עובר אותו, אוקיי? הבעיה היא שהוא ידוע כבר, אבל אני כבר יודע את ההמשך, זה המשך הסיפור. לא, באופן אני, כללי. אני לא מרגיש אבל ש... רגע, אבל לפני כן. בוא, מה הבנת שאמרתי? אני ניסיתי להגיד משהו מסוים. שמה באמת מחייב את זה שתחשוב שאין חיסרון בלי יתרון, אין יתרון בלי חיסרון וכל שאר הסיפורים מחייבים? שאני מבדיל בין יש לאין. יפה. עכשיו, צריך גם להבין, האם באמת עצם זה שאני מבדיל בין יש לאין, זה מחייב אותי לחשוב שלא יכול להיות יתרון בלי חיסרון, לא יכול להיות חיסרון בלי יתרון, זה באמת האמת? לבדוק את זה. ואז במילה, אם תבין את זה, אז מה תהיה השאלה? אז מה צריך לעשות כדי לצאת מהמערכת, לשאול? נכון, אבל מה הסיכון שאתה לוקח אם אתה שם ממור שיש את זה בין שאין, שאתה רוצה מערכת ולך תדע לאיפה תגיע. אבל מה שאתה רצית זה בעצם לצאת מהמחויבים. אם אתה יצא מהמחויבים, תוכל להרכיב מחדש. אבל בשביל להרכיב מחדש צריך לצאת מהמחויבים. בשביל לצאת מהמחויבים צריך להיות מוכן לוותר על הכל. תתרכז טוב טוב, אדוני. אפילו זה שאתה יודע שאתה קיים, זה בזכות יש לנו מבדיל בין יש לאין. אם אתה רוצה לצאת מכל המחויבים, בזכות המחויבים האלה, אתה גם יודע שאתה קיים. זאת אומרת, לבדוק כאילו מי אמר שיש הבדל בין יש לאין, זה בעצם לבוא עם ראש פתוח, להגיד, רגע, אני רוצה לדעת מה האמת, כאילו, מי שלח את המחשבה הזאת? המחשבה הראשונה, נגיד שיש אלוהים, שהוא שולח לך מחשבה, טוב, תקשיב, יש הבדל בין יש לאין, ואז עכשיו כאילו, ואז הוא מלביש לך על זה צורות ורצונות מה שזה לא יהיה, אוקיי? ואז יש, אין, יש, ואתה רוצה, אתה לא רוצה וכו', אוקיי? עכשיו, אני אומר שכאילו, אתה אומר, טוב, ומאיפה באה המחשבה שיש הבדל בין יש לאין? מאיפה היא באה? מי שלח אותה, אוקיי? אבל לשאול את השאלה הזאת זה בעצם להסתכן בכך שלא תהיה קיים. ואם תהיה מוכן לשאול את השאלה הזאת, אתם יודעים, אני מחדד שאם בן אדם אומר אני רוצה לצאת מכל חוקי המשחק, אם בן אדם אומר אני לא מוכן לסכן את הקיום שלי, את התחושה שאני קיים אני לא מוכן לסכן, אוקיי, אז היא תלויה בזה שתבדיל בין יש לאין. אתה מבדיל בין יש לאין, אז בכל מקרה אתה תקוע עם חיסרון, יתרון, יתרון וחיסרון, אז בסוף כבר, בכל מקרה אתה כבר נמצא איפה שאתה אמור להיות. אם אתה רוצה לפרוץ את זה, אתה חייב להיות מוכן לוותר, לקחת כאופציה שאתה מוותר על התחושה שאתה קיים. מה אתה רוצה להגיד? רציתי להתייחס לזה, האמת שזה... רגע, אבל אני אמשיך לשאול שנייה. ואם אתה תבין את זה יותר, איך זה שאתה מבדיל בין יש לאין גורם לך להיות תקוע בתוך הלופים, אז אתה פשוט תחליט או שאתה הולך על זה או שאתה לא הולך על זה, וזהו. וזה נגמר הסיפור. מה אתה רוצה להבין? הייתי רוצה להתייחס לזה, אולי להבין, אולי לא חייב להטיל ספק בהכל, אני גם, זה מתבסס... אבל למה אתה אומר אולי לא חייב להטיל ספק בהכל? כי בדיוק לא הבנת איך זה שמבדילים בין יש לאין, זה מחייב אותך את כל שאר האילוצים. אתה הבנת מה אמרתי? זה בדיוק הסיבה שאתה חושב אולי אפשר להטיל ספק, כי אתה לא באמת הבנת עד הסוף למה זה שאתה מבדיל בין יש לאין, זה מחייב אותך לחשוב את כל השאר. כן, אבל אני מאמין שיש דרך בלי לצאת מזה. אם אתה מאמין שיש דרך, אני שמח בשבילך. אבל אין לנו מה לעשות עם זה. מה זה אני מאמין שיש דרך? אז תאמין. בהנחה שיש דרך. אז תניח שכבר הלכת בה. מה זה אני מאמין? מה אני אמור לעשות עם המידע הזה? אתה יודע, אני מאמין שיש דרך, ומה אנחנו אמורים לעשות עם המידע הזה? אני חוויתי חלק מזה. אז הבעיה שזה חלק. אני חושב שחוויתי. תראה. ואני רוצה להתקדם בתוך החוויה. אני חושב שאפשר... לא בא לך לבדוק את האמת. אז אני מאמין שיש דרך, חוויתי חלק. כרגע אני חושב שאני אסתפק בזה ש... אני חושב שאני אסתפק בזה שאני... עם השכל שיש לי, בלי לצאת מכל מיני חושים וכל מיני דברים, ובלי לקחת סיכון, אני חושב שאני אסתפק שבתוך השכל... אתה סולידי. בתוך הלוגיקה, כן, לא? בתוך הלוגיקה אני יכול להבין אפילו את המילים במשמעות טיפ-טיפה אחרת. זה רלוונטי לגביך, אבל הוא רצה משהו אחר.
הוא מה אמר שהוא רוצה? משהו אחר, הוא בכלל רוצה לשאול במחשבות, להרכיב את הכל מחדש. אתה לא צריך את זה, אתה אומר, אני רק רוצה את המחשבות להבין אותם אחרת קצת, נכון? כן. אז אתה לא צריך את כל הסיפור, הוא זה עבורו, זה לא עבורך. אתה אומר, אין לי בעיה שיהיה מחשבות, אני רק רוצה קצת לחשוב אחרת, תחשוב אחרת. אבל הוא ביקש משהו אחר, הוא אמר, אני רוצה לצאת מהמשחק ולהרכיב הכל מחדש. גם את החוקים אני רוצה לשנות. אפילו את היש ואין אני רוצה להחליף, רוצה במקום יש ואין לעשות שלושה. לעשות משהו אחר, לא יודע, לעשות יש ואין בו זמנית. אתה הבנת שמה שאמרתי לו זה רלוונטי לגבי מה שהוא ביקש? נכון. אם אתה לא רוצה את מה שהוא ביקש, אתה לא צריך לעשות את מה שאמרתי לו, אתה יכול לעשות משהו אחר. אני חושב שבסופו של דבר עדיין שעדיין גם אם הוא נניח יפרוץ את זה, הוא עדיין הרי יחזור לעצמו, ויכול להיות שהוא גם ברץ. איפה אתה יודע שאם הוא יפרוץ את זה יחזור לעצמו? כי אני חושב, אני חושב ש... הנה, כי עוד פעם, כי זה מה שאני חושב, כי אני מאמין, כי אני מאמין, כי אני חושב שאני מאמין. אין לנו, זה לא באמת מעניין. הוכחה יש לך שאם הוא יפרוץ את זה יחזור? אין אפשרות, מה אני אומר, אז אתה מאמין, תאמין, כאילו... יש אנשים שמאמינים שכולנו נלך לגיהנום בסוף, אז הם מאמינים. מה אבל אני אומר לעשות אם ישו מאמין בזה? שאלה אמיתית היא בחוויה של בן אדם, כבן אדם, מה השדרוגים, אני, איך אני יכול לשדרג... איך אפשר לשדרג את המערכת הפעלה? אתה כאילו אומר, אני רוצה להישאר עם Windows 95, אבל שדרג לי שעבוד יותר מהר. משהו כזה. לא, תקשיב, צריך משהו חדש לגמרי, אי אפשר לשדרג יותר. אתה כבר, אי אפשר לשדרג, צריך לפרמט, להתקין מחדש הכל. מה כל האנשים עושים? משדרגים, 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 עד שאתה צריך יותר ואתה כבר לא יכול לשדרג, צריך להתקין משהו חדש לגמרי. ככה זה עובד בכל תחום. בעצם, אני חושב שהמשמעות של לצאת מאש ואין, אני גם שמעתי, אני מבסס על דברים שלך. זה הברור, תקשיב רגע, זה הברור שכשתגיד משהו שאתה לא מבין אותו ולא בטוח שהוא נכון, אז אתה תגיד שאני אמרתי את זה. אם היית בטוח שזה נכון, היית אומר זה ככה, למה אתה להגיד אני שמעתי? אבל מה זה לא משנה? לא, אתה לא חשבתי זאת הכוונה, אבל ככה זה קורה בפועל. כי אם היית חושב שזה נכון, היית אומר לי, שמעתי בווידאים שלך, מה אכפת לך מה שמעת, זה נכון. אתה פשוט לא היית פה בהתחלה. עשיתי איתו סיבוב שלם כזה בהתחלה. ספר לך כך, הלאה, אוקיי. אני מניח שאפשר לצמצם את העניין הזה, כמו ש... טוב, אנחנו כבר אמרנו... טוב, חזרנו לאותה נקודה. מה אתה רצית לשאול? אני שואל אם אתה יכול להבהיר יותר טוב למה המחויבים תלויים ביש בהם, שאני אבין את הקשר. כי כשאתה כאילו קפצנו... אני אתן למה. תקשיב, תכף בקצרה. אני, תראה, זה כאילו השאלה היא כזאת, האם אפשר להוכיח לך שעצם זה שיש הבדל בין יש לאין, זה אומר שיש את כל המבינים של היתרון והחיסרון, נכון? אפשר להסביר את זה ולהסביר את פה ושם. דרך אגב, בקצרה, יתרון זה יש וחיסרון זה אין. אם תבדוק מה זה אין, מה זה יש, תראה שבסוף זה חיסרון, סליחה, אם תדעו מה זה חיסרון, מה זה יתרון, תראה שיתרון זה יש משהו, חיסרון זה אין משהו. עכשיו, מה שאפשר להוכיח לך בצורה חד משמעית, שאתה תבין את זה בשנייה, זה הוכחה הבאה. אם אין הבדל בין יש לאין, אז בטוח כל החוקים של החיסרון והיתרון לא קיימים, נכון? יש לנו ככה, תוכיח לי שאם יש הבדל בין יש לאין, אז אין יתרון בלי חיסרון, או חיסרון בלי יתרון. אבל יש משהו אחר שאפשר לחשוב אותו בשנייה. שאם אין הבדל בין יש לאין, אז כל המשפטים שאומרים אין חיסרון בלי יתרון, אין יתרון בלי חיסרון, וצריך ככה, וצריך ככה, וצריך ככה, הם לא רלוונטיים. יש לך דוגמה אולי? כן. אם אין הבדל בין יש לאין, המוח שלך לא יודע להבדיל אם יש או אין. אז הוא יכול להבדיל מחיסרון ליתרון? הוא יכול להגיד משהו? לא. זה הכל. זאת אומרת, אם אתה רוצה לפרוץ את החוקים של החיסרון והיתרון, אז אתה יכול להגיד את זה רגע, החוקים של החיסרון והיתרון תלויים בהפרדה בין יש לאין. כי אם לא תהיה הפרדה בין יש לאין, גם לא יהיה חיסרון ויתרון. אז קודם כל בוא נבדוק מי בכלל אמר שיש הבדל בין יש לאין. אחרי שנוודא שיש הבדל בין יש לאין, עכשיו נתקדם.
אבל אם אתה תבדוק מי מה שיש הבדל בין שלהן, אז אתה תראה שגם אין, אז אתה לא תראה את ההבדל, ואז מיכל יצאת מכל המשחק ונגמר הסיפור, ואז אתה נדס מה שאתה רוצה. משהו מעין זה. הבנו? אתה, כן. תראו לעשות סקירה מהירה על איך...